פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת ויגש שנת תשע"ה. הפרשה הזו בעצם היא המשכה של פרשת מקץ. בסוף הפרשה הקודמת, כאשר נמצא הגביע באמתחת בנימין והאחים קוראים את הבגדים שלהם וחוזרים בחזרה למצרים, ויבוא יהודה ואחיו בית היוסף והוא עודנו שם, ויפלו לפניו ארצה, ויאמר להם יוסף, מה המעשה הזה אשר עשיתם? הלא ידעתם כי נחש ינחש איש אשר כמוני. ויאמר יהודה, מה נאמר לאדוני? מה נדבר ומה נצטדק? האלוקים מצא את עוון עבדיך, הננו עבדים לאדוני, גם אנחנו, גם אשר נמצא הגביע בידו. ויאמר, חלילה לי מעשות זאת, האיש אשר נמצא הגביע בידו הוא יהיה לי עבד, ואתם עלו לשלום אל אביכם. זה היה פרשת שבוע שעבר, וכאן מיד באה השאלה, מה זה ויגש אליו יהודה? מה יש לו לגשת? הוא עומד מולו, הוא מדבר איתו, אתה מדבר באמצע השיחה, מה זה ויגש אליו יהודה? למה הוא ניגש? הוא הרי עומד שם. שאלת המדרש, והמדרש רבה בפרשת צדיק ג' צדיק ד', אומרים חז"ל, אין הגשה אלא למלחמה, אין הגשה אלא לפיוס, אין הגשה אלא לתפילה. מביאים חז"ל, וכך מביא כאן בעל הטורים, ויגש אליו יהודה בגימטריה זהו להילחם עם יוסף, ובגימטריה גם נכנס ופיסו, כי לשלושה דברים הוא נכנס. אומר המדרש, יהודה התכונן לשלושה דברים, למלחמה או לפיוס ולתפילה. וכאן יהודה מתחיל לדבר ולחזור בחזרה על כל מה שיוסף כבר מכיר בעל פה מלפני חודש, כאשר הם באו פעם ראשונה וסיפרו לו שיש להם אבא זקן ויש להם 12 ילדים ואחד מת ואחד קטן נשאר בבית, וממילא הם באו לשבור אוכל והם לא מרגלים. את כל הסיפור הזה הוא מכיר בעל פה, וכאן יהודה חוזר על כל הסיפור מחדש, כאילו יוסף הוא עולה חדש, לא מכיר את כל הסיפור הזה, בעיקר שאתמול הם ישבו לאכול ארוחת צהריים ביחד, וישבו לאכול לחם, שבת היה, וישבו ביחד בסעודת שבת, ואשר אומרים חז"ל שבנימין ישב ביחד עם יוסף בשולחן, כך כתוב, באותו רגע שלקח יוסף את הגביע ושם אותו ליד האוזן שלו, ואמר, מי זה ראובן? אומר, אני, אתה שפה, מי זה שמעון? אני שפה, וסידר אותם אחד אחרי השני. ויטמאו איש אל אחיו, מאיפה הוא יודע? מי זה הבכור? מי זה, איך נעשה? איך הוא יודע? להושיב אותם, הבכור כבכורתו. והוא לוקח את בנימין, ואומר לבנימין, אני שומע שאין לך אימא. הוא אומר, גם לי אין אימא, אז בוא נעשה פינת יתומים. לוקח איתו בצד, אומר, בוא שנינו נשב ביחד בצד, ויושב איתו בצד, ויושבים השניים ביחד, ארוחה שלמה, והאחים מסתכלים. בטרף מסד בנימין ממסות כולם חמש ידות, הוא מקבל מתנות, עוד מנה ועוד מנה ועוד מנה, כולם מריצים לו מנות. ומילא יוסף מכיר את כל הסיפור המשפחתי, כאשר בנימין יושב לידו, ובנימין מספר לו שיש לו 10 ילדים, וכל אחד מהילדים שלו קרוי על שם יוסף, כך הוא מסביר לו, כמו שמביאה הגמרא מסכת סוטה. אז הוא מכיר את כל הסיפור של משפחת בני יעקב, ועל פה, מבחינתם, מדובר כאן במשנה למלך המצרי. הם סיפרו לו, והוא מודע, הוא יושב ארוחה שלמה עם בנימין, אז הוא מכיר את כל התיק המשפחתי על כל רבדיו, הוא כבר יודע את כל האחים שלו, את כל האחיינים שלו, את הכל הוא מכיר. נו, עכשיו בא יהודה ומתחיל לספר לו, תשמע, ואני אומר לאדוני, יש לנו אב זקן וילד זיכונים קטן, ואבי ואחיו מת, ויוותרו לבדו לאמו ואביו ואבו. בקיצור, מתחיל לספר לו כאילו שהוא לא מכיר את כל התיק הזה. כל אחד שואל את עצמו, מה אתה מספר? אני מכיר את הסיפור. אם אתה רוצה תפילה, תתפלל, אתה רוצה מלחמה, נו, תפתח בקרב. מה אתה מדבר כל כך הרבה? הוא מכיר את התיק באופן אישי, יודע את כל הסיפור, אז בשביל מה אתה בא ומספר את כל הסיפור הזה? זו השאלה שאנחנו רוצים בעזרת השם לברר, ונגיע בעזרת השם אל הביאור של העניין הזה בעוד שעה. כאשר נסיים את השיעור נבין בדיוק מה רוצה יהודה מיוסף. הפרשה שאנחנו רוצים לעסוק בה היום,
הנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו היום הוא נושא שנקרא מידה כנגד מידה. זה הנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו בסייעתא דשמיא. הנושא הזה מקיף את כל התורה כולה, את כל הש"ס, את כל המדרשים, והנושא הזה מופיע בראש ובראשונה בפסוקים הראשונים בתורה, כאשר הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, וביום השישי הקדוש ברוך הוא עבר על כל מה שהוא ברא את העולם ואמר שהעולם הזה הוא טוב מאוד, וירא אלוקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד. שואלים חז"ל, ממה הקדוש ברוך הוא היה כל כך מרוצה? אומרים חז"ל שהוא היה מרוצה מהנהגת מידה כנגד מידה. זה אחד מהדברים שהקדוש ברוך הוא היה מרוצה מהם. יש עוד כמה דברים, עונש המוות למשל הקדוש ברוך הוא היה מרוצה ממנו. אחד הדברים זה מידה כנגד מידה. העניין של מידה כנגד מידה הוא נושא שמעסיק רבות את דברי רבותינו, ואני רוצה להתמקד בשיעור היום בסייעתא דשמיא בשלושת הפרשיות של וישב, מקץ וויגש. למה אני מתמקד באלה השלושה? כי ראיתי שהשל"ה הקדוש מחבר את שלושת הפרשיות האלה תחת כותרת אחת. הוא קורא לפרשיות האלה בשם צאן יוסף. זה השם של הפרשיות האלה. הפרשיות עוסקות בירידת יוסף למצרים, כאשר כולנו יודעים שעצם הירידה של יוסף הייתה הכנה לקראת הירידה של יעקב אבינו. כמו שאומרת הגמרא במסכת שבת דף פ"ט, היה יעקב ראוי לרד למצרים בשלשלאות של ברזל. אז למעשה כשיוסף ירד למצרים בפרשת וישב, זה היה ההקדמה לפרשת ויגש, כדי להוציא את מה שהקדוש ברוך הוא רצה כשהוא דיבר אל אברהם אבינו בברית בין הבתרים, ואמר לו ידוע תדע כי גר יזרעך בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם 400 שנה. עכשיו זה בא לידי ביצוע, הנה הגיע יעקב אבינו למצרים ב-70 נפש, כמו שאנחנו קוראים בפרשת השבוע, כשהתורה מונה את כל המשפחה של יעקב אבינו, ובעצם הגביע הגיע לשלמותו. אני אומר הגביע בגלל שידוע מה שרבי צדוק הכהן מלובלין אומר, שאחד הסמלים של עם ישראל זה גביע. הר המשקים חולם על כוסות, כוס פרעה בידי, ואשים את הכוס, ואקח את הכוס, כוס. יוסף משתמש עם גביע, הוא לא משתמש עם כוסות, ורבי צדוק אוהב באחד המקומות אומר שגביע זה ראשי תיבות של שלושת אבות, 12 שבטים ו-70 נפש. לכן גביע הוא מסכם את כל הבניין של עם ישראל. הגימל זה גימל אבות, היוד בית שבאמצע יוד בית שבטים, ועין זה 70 נפש. לכן אנחנו מקדשים על גביע, לא מקדשים על הכוס, לוקחים גביע כי זה הסמל של עם ישראל. ממילא כאשר העם הגיע לתמצית של גביע, זה פרשת השבוע 70 נפש, הגיעו למיצוי שהקדוש ברוך הוא רצה שנרד למצרים, להקים את עם ישראל ולבנות את עם ישראל ולזכך אותו לקראת מתן תורה. היות והשל"ה הקדוש מחבר את שלושתם ביחד, והנושא שמצאתי שעובר ברובד אחד על פני כל הפרשיות הללו זה הנהגת מידה כנגד מידה, כאשר ההנהגה של המידה כנגד מידה נקראת בפי הקדוש ברוך הוא טוב מאוד. זה הדבר שהקדוש ברוך הוא מאוד מרוצה מההנהגה הזאת. אם ככה, היינו רוצים קצת לעמוד על ההנהגה הזאת ולראות אולי יהיה לנו איזשהו מסר נפלא בדברי הפסוקים הללו לעבודת השם הפרטית שלנו. חז"ל מדברים על ההנהגה הזאת במשנה במסכת אבות, פרק ב', משנה ו', אותו דבר מופיע בגמרא בסוכה בדף נ"ג. אמר הלל, הלל ראה גולגולת אחת של צפה על פני המים. אמר הלל, עד דעתת התפוך וסוף מטייפייך יטופון. אומר רש"י במסכת סוכה, הלל הכיר את הגולגולת. זה לא הייתה סתם גולגולת שלא מוכרת לו, זאת הייתה גולגולת מוכרת. הוא הכיר את העבריין שהוא רצח אנשים, והיות והוא הכיר את העבריין שרצח אנשים, אז הוא אומר, כן, אני מכיר אותך, אתה רצחת את זה וזה, הנה עכשיו הורידו לך את הראש, וזה שהוריד לך את הראש, עוד מעט יורידו לו את הראש. זה מה שאמר, עד דעתיו תתפוך, בסוף מטייפייך יטופון. למה הוא דיבר בארמית? זה נושא בפני עצמו, אבל בכל אופן, הוא אמר, הנה, זה מה שאתה עשית, הורדת לאחרים את הראש, הורידו לך את הראש, יבוא יום שזה שהוריד לך את הראש, יורידו לו את הראש, כידוע, בקרב העבריינים, דייקיר יקרתי קדישה, ידוע לכולם, שברגע שהם מורידים לאחד את הראש, אז מפוצצים לשני, ואחרי זה מפוצצים לשלישי, וכך עושים קצת דילול אוכלוסייה אצל החברים האלה. בכל אופן, זה מה שאמר לו, זה התוצאה שנעשית בפעולות שאתם עושים מהסוג הזה, אלה הדברים שמביאים רבותינו סביב העניין הזה. יש כאן למישהו כנראה איזה טלפון שמצלצל, כי זה משמיע פה חיוגים.
לכן, אם ככה נוכל בעזרת השם, מה? לא, לא, זה טלפון. זה טלפון. זה לא משהו אחר, זה רק טלפון. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נתחיל ונראה את היסוד הנפלא של המשנה הזו, שזה היסוד של המידה, של מידה כנגד מידה. אומר הרמב״ם, אומר הרמב״ם שם במשנה הזו, אני לא מקריא את כל הרמב״ם בפיור המשנה, אבל מי שרוצה קטע אחד, במידה שאדם מודד, מודדים לו. הלימוד שיש לנו מהפרשה הזאת, שמה שאדם עושה, עושים לו. וזה נראה לעין, לעין, בכל זמן ובכל מקום, בכל מקום. שכל מי שיעשה הרעות ויחדש מיני העוול והפחיתויות, הוא עצמו ישיגוהו נזק מאותם רעות גופן אשר חידש. זהו שנאמר, כי פועל אדם ישולם לו. אומר הרמב״ם, זה לא דבר שהיה פעם, נגיד מידה כנגד מידה, אולי זה משהו ששייך לאבות הקדושים, לא. אומר הרמב״ם, זה נראה לעין, בכל זמן ובכל מקום, אין דבר כזה שפעולה שאדם עושה לא תבוא אל סיומה שהוא יקבל מידה כנגד מידה, רק צריך לדעת שלא תמיד זה בא על המקום, לפעמים זה לוקח שנה, לפעמים שנתיים, לפעמים 10 שנים, לפעמים 30 שנה. היה כמה וכמה סיפורים, אין לנו עכשיו זמן לספר סיפורים, אבל מי שקרא פעם את הספר על החפץ חיים, חייו או פועלו, יש סיפורים שלמים שקרו ברדין או בסביבתה, והחפץ חיים, אחרי שאלו אותו מה יהיה, אמר חפץ חיים, סבלנות, תחכו. לקח 10 שנים, לקח 15 שנה, ראו איך הדבר הזה הגיע לתמצית עד הפרט האחרון בכל מעשה ומעשה. ולכן אומר לנו הרמב״ם, תדע לך, כל מעשה שבן אדם עושה, וכפי שנאמר בפסוק בתהילים, מזמור סמך ב', אומר דוד המלך, ולך השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. הקדוש ברוך הוא נוהג איתנו בחסד, כאשר הוא משלם לכל אחד בדיוק מה שמגיע לו, את העונש הצרוף המגיע לו, וזהו מה שנאמר בפסוק, תשב אנוש עד דקה, ותאמר שובו בני אדם. אומר הספר חסידים בעוד צדיק ב', המטרה של עניין מידה כנגד מידיה הוא סייג לחסידות, החי ייתן אל ליבו, כותב הספר חסידים. והמטרה שבאותו רגע שאדם מקבל עונש בדבר מסוים, הוא יודע מה עליו לתקן. למה קיבלת את העונש בזה? בגלל שעשית ככה וככה, אתה יודע על מה לתקן. אומר ספר חסידים, ולכן הוא מתוך כך יפשפש במעשיו, פן יקרה לו כאשר קרה להם. שבן אדם רואה הנהגה כנגד מידה, זה מלמד אותו להתעורר לתשובה. אלה הדברים שאומר ספר חסידים. ישנה גמרא מאוד מוכרת במסכת ברכות בדפי עמוד ב', אומרת הגמרא שרב הונה החמיצו לו 400 חביות של יין. הוא היה יינן, הוא היה לו יקב פרטי, היה שם 400 חביות של יין, זה כמויות עצומות של יין, וכל היין, כל 400 חביות שהוא עשה בשנה אחת, הכל החמיץ. טוב, באו אליו שני תלמידי חכמים לבקר אותו, לנחם אותו, יש עניין ללחם גם בן אדם שהפסיד את כל ממונו. באו אליו ונחמו אותו, הגמרא מביאה שתי דעות מי זה היה, אם זה היה רב הודי, רב יהודה או רב עדה בר אהבה ורבנן. אמרו לו, לעין מר במילי, כבודו יבדוק את עצמו, על מה קרה לו דבר כזה שהפשיד את כל הונו, כל היין התקלקל, תבדוק את עצמך. אמר לו, מחשיד נא בעניכו, מה אני חשוד ביניכם שאני משהו לא בסדר? אמרו לו, מחשיד קדוש ברוך הוא דאבי דינא בלא דינא, אתה בסדר. אתה חושב שהקדוש ברוך הוא סתם תלבש עליך, נתן לך עונש? תבדוק את עצמך. אמר להם רב הונא, אתם חושבים שאני לא בדקתי את עצמי? בדקתי את עצמי. ואני אומר, לא מצאתי כלום. אבל אם אתם באים, נראה, יש לכם איזה תיק מסודר. יש זה משהו שאני, הם יודעים שאני לא בסדר? אמרו לו, כן. שמענו שאתה לא נותן שבישי לאריסי. יש מענק שנותנים לאריסים שעובדים בשדה, נותנים להם זמורות. זה חלק ממענק. מה שנקרא מזכורת 13, אני יודע איך קוראים לזה בשפה של היום. בסיום העונה נותנים להם איזה מענק שנקרא זמורות לאריסים, ואתה לא נותן להם את המענק הזה במסגרת ההסתדרות החדשה במשכורת של 5,000 שקל, אז צריך לתת להם גם זמורות, ואתה לא נותן להם את זה. טוב, אומר להם, רבותיי, אתם יודעים מי זה האריסים האלה? האריסים האלה, תסתכלו כל יום איך שהם יוצאים מהשדה, גמר העבודה, הם באים עם שקיות ניילון בלי כלום ויוצאים הביתה כל אחד עם שני שקיות עם ענבים, בן פורת יוסף, אני עוד אתן להם זמורות? הם גונבים אותי כל יום 8 קילו ענבים. זמורות אני אתן להם, מכות צריך לתת להם.
אמרו לו, נכון, גונבים ממך זה בסדר גמור, אבל אתה צריך לתת להם זמורות. מה שהם גונבים אותך, תתבע אותם לבדין שגונבים אותך. תשים שער שיזמזם כשלוקחים ענבים, זה לא נוגע. את הזמורות אתה צריך לתת. אמר ככה, קביל נה עליי. אני מקבל על עצמי להחזיר את הזמורות, אני אתן להם מענק בסוף העונה, אתן להם זמורות. אומרת האדמורה, כיוון שהוא אמר את זה, יש שתי דעות. דעה אחת אומרת שהיין חזר לתיקונו, דעה שנייה אומרת הגמרא, שזה החומץ האמיר וקיבל מחיר של יין, אז הוא מכר אותו בלי שום הפסד, וברוך השם הרוויח הכל בסדר. רבותיי, רב הונה החמיצו לו 400 חביות של יין. מה אתם חושבים, שרב הונה לא בדק את עצמו? מה קרה? החמיצו לו 400 חביות של יין, פירוש הדבר שכל ההשקעה של השנה שהוא שם בקפנים, כל מה שהוא שם בתוך החביות, כל היין שהוא עשה, הכל הלך לאבדון. נו, על מה השעה עשם ככה? אז אני מתאר לעצמי שרב הונה פתח את ספר החשבונות שלו, ורצה לבדוק דבר ראשון, אם הוא נתן את המעשרות השנה כמו שצריך או לא. הרווחתי מיליון דולר. הרווחתי מיליון דולר, נתת 100,000 דולר צדקה, נתת 200,000 דולר צדקה, עשית את זה. הוא פתח את הספר, הלל, ובדק, אומר, כן, נתתי. לישיבה הזאת ככה, לישיבה הזאת ככה, לכולל ככה, לעזר מציון ככה, לעזרה למרפא ככה, בית התבשיל ככה. יש רשימה שלמה, נתן לכולם, ברוך השם, אומר, הנה, עשיתי חשבון, 900,000 שקל נתתי השנה מתוך מיליון דולר. נו, אז מה אתה רוצה? בדקתי את עצמי. באים עכשיו חכמים ואומרים לו, יעיין מר ממילי, תבדוק את עצמך. הוא אומר, מה אתם חושבים, לא בדקתי? בדקתי. אז מה פירוש הדבר, אם בדקת, בכל אופן לא מצאת? אז הכסף בסדר. אמרו לו, תשמע, אם היית מאבד 200,000 דולר, אתה יכול להגיד שהכסף שלך לא בסדר. אבל לא איבדת 200,000 דולר. אלא מה? היה לך עונש ביין, ההפסד היה ביין עצמו. סימן שהבעיה שלך נוגעת ליין, לא לכסף. אם היה לך בעיה של כסף, היית הולך ברחוב עם ארנק, מאבד את הארנק. היה שם 100,000 דולר, היית מאבד את הארנק. אבל לא איבדת את הארנק. אלא מה? הזמורות שלך הוציאו יין, והיין הזה יצא מקולקל. סימן שיש לך בעיה ביין בעצמו, לעין מר במילי, תבדוק בדבר עצמו. פירוש הדבר, שישנם בני האדם שעושים חשבון נפש ולא מוצאים איפה הבעיה. רב הונא עשה לעצמו חשבון נפש, אלמלא מגיע רב עדא בר אהבה אליו, ביחד עם רבנן, ואומרים לו, תשמע, אתה לא נותן את הזמורות. הוא היה יושב בבית, בודק את המעשר כספים, אומר, תשמע, אין, אני בסדר גמור. אז למה הלך הכל? מה זה למה? כי צדיקים סובלים באבונות של הדור. הוא לא היה אומר, זה בעיה שלו. הוא בדק, הוא לא מצא. פירוש הדבר שגם לדעת מה זה מידה כנגד מידה, צריכים עיניים כדי לבדוק מה זה המידה כנגד מידה. לכן, כשבן אדם קורא לו דברים מסוימים, והוא לא יודע מה קורה לו, והוא מפשפש במעשה, הוא אומר, תשמע, הכל בסדר. אני לא מצא בעיה, ברוך השם, אני הכל בסדר. לפעמים אסור לך לבדוק את עצמך לבד. אתה צריך ללכת למישהו מה שנקרא צד שלישי, אתה הולך ליהודי גדול, אומר כך וכך קרה לי. פשפשתי במעשיו, חשבתי ככה, חשבתי ככה, חשבתי ככה, חשבתי ככה. לא הולך, לא מוצא שום בעיה. אז מוצאים את גדולי הדור, שגדולי הדור יגיד לך, כן, יש לך בעיה בזה וזה, וברוך השם יודעים גדולי הדור. שמעתי יהודי אחד, שהיה לפני כמה זמן, אצל הרב שטיימן שיהיה בריא, ואמר לו שהוא מעוקב שידוך, והרב שטיימן שאל אותו שאלה, על המקום אמר לו, תגיד, שהיית בחור, פגעת באיזשהו בחור, פעם בפורים הוא שאל אותו. הוא סיפר לו, כנראה שהרב שטיימן ידע שהוא כזה מין אדם שהוא בתחן כזה, הוא אמר לו, פעם בפורים פגעת? הוא אומר, פורים, פורים תמיד פוגעים. הוא אומר, תשמע, לך תבקש מאלה מחילה שאתה חושב שפגעת בהם, תבקש מחילה, אתה תראה שאתה תתארס מהר. וכך היה, הוא ישב עצמו חשבון נפש, את מי הוא עשה לו חיסול ממוקד באיזה פורים אחד. וניגש אליו וביקש ממנו מחילה, ביקש מחילה, ומיד עד פסח הוא היה ברוך השם מאורס. אצלנו בישיבה, איפה שלמדתי, היה בחור שעשה איזשהו תרגיל למישהו. עשה תרגיל ובייש אותו ברבים. הוא היה עד גיל 27 או 28, הוא היה רווק. נפגש ברוך השם עם כל כך הרבה בנות, הכל ירד. פגישה שתיים, הכל ירד. הוא ניגש, מה זה? אז הוא ניגש לאחד מגדולי ירושלים, אמר לו, מה, למה אני מעוקב שידוך? אומר, ברוך השם, בחור טוב, בחור למדן, ברוך השם. למה? הוא אמר לו, תגיד, פגעת באיזה בחור? הוא אומר, כן, פגעתי באיזה בחור, אבל מאז חלפו הרבה שנים, הוא בטח אמר, הוא כל לילה אומר שהוא סולח לכל מי שחטא כנגדו, בטח אמר גם תפילה זכה, והכל הסתדר, והכל בסדר גמור. הוא אומר, הוא אמר, זה בסדר גמור, אבל תלך לבקש ממנו מחילה. והלך לבקש ממנו מחילה, זה לא הלך כל כך בקלות. הוא לא כל כך מהר הסכים למכול לו, למרות שכבר חלפו מעט, למעלה מ-10 שנים.
בקיצור, רואים מכאן שגדולי ישראל יודעים להבחין מידות מסוימות, דברים מסוימים, ולכן כאשר אתה רואה, אתה לא מסוגל לבד להבחין. לכן צריך ללכת לשאול לפעמים אנשים אחרים. רבונה בדק את עצמו ואומר, אני לא מוצא כלום. באו החכמים, אמרו, לא נכון, בדקת את עצמך בספר ולא מצאת, אבל לעיין מר במילי, תבדוק בזמורות. הבאנו את כל העניין הזה בגלל שאנחנו רוצים להיכנס לפרשת צון יוסף, לפרשת וישב ויגש ומקץ, שלושת הפרשיות האלה, ולעבור על שלושתם כחוט השני ולראות את הנהגת מידה כנגד מידה בדובר נוירו. אני אומר לכם, זה פשוט מצמרר לראות עד כמה הדברים נוקבים. פרשת וישב מתחילה בשעה שיעקב אבינו עשה לבן שלו קטונת פסים, והתורה אומרת שויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם. אומרים חז"ל, מה הוא אמר? הוא אמר שבני השבטים הקדושים קוראים לבני השפחות עבדים, דבר אחד. הדבר השני שהוא אמר, הם רואים בבנות הארץ. הדבר השלישי שהוא אמר, הם אוכלים עבר מן החי. אומר רש"י, במקום ועל שלושתם לקה, על שלושתם הוא נענש. על זה שהוא אמר שרואים בבנות הארץ, התנסה בניסיון של אשת פוטיפר. על מה שהוא אמר שהם אוכלים עבר מן החי, הראו לו שגם כדי להדביל את הכותונת שלו בדם, גם כן שחטו סעיריזים. הנה אתה רואה, אתה סתם תופד עליהם הרילת כזב. מה שאומרים, שקוראים לבני השפחות עבדים, לעבד נמכר יוסף. הנה לך מידה כן מידה, בדיוק מה שיוסף רצה לעשות להם, בדיוק זה מה שנעשה לו במידה כנגד מידה. שואל הכלי יקר, למה נאמר ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם? למה לא כתוב אל אביו? אתה מדבר אל אבא שלו, מה זה אל אביהם? אומר הכלי יקר, אמר יוסף, תדע לך אבא, מה שהם עושים, יתלו את זה בסוף בך. למה? אם הם רואים בבנות הארץ, אז הם אלה יתלו את הפגם ביעקב אבינו, כי נאמר את אביה היא מחללת באש תשרף. אם יש בעיה של זנות, תולים את זה באבא. אם הם יאכלו עבר מן החי, זה מוליד באדם אכזריות. אם זה מוליד באדם אכזריות, אנשים לא יודעים שהם אוכלים עבר מן החי, לכן הם אכזרים. מה הם יגידו? הם אכזרים כיוון שאבא שלהם הוא כזה, אז זה תורשה מהאבא. הדבר הנוסף שהם אוכלים, שעבדים, אם אתה קורא עבדים, סימן שגם האבא עבד, כמו שאמר דוד המלך, אני עבדך בן עמתך, האמא שלי היא שפחה, אז אם קוראים לו עבדים, אז גם הוא נקרא בשם עבד, זה גם הגיע ממנו. היות והכל יבוא בסוף אל יעקב אבינו בחשבון, לכן כתוב ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם. אומרים חז"ל, הכל במידה כנגד מידה. שואלים חז"ל, אז למה הוא ישב בכלא 10 שנים? הכל מידה, נמכר לעבד מובן, אשת פוטיפר מובן, אבל למה הוא ישב בכלא 10 שנים? אומרים חז"ל במדרש, לפי שדיבר לשון הרע על 10 השבטים. הוא דיבר על 10 השבטים, לכן הוא ישב 10 שנים בכלא, על כל אחד מהשבטים, שנה אחת. כמו שהמצורע יושב בדד מחוץ למחנה מושבו, אותו דבר, הוא ישב בכלא, אף אחד לא מכיר אותו, אף אחד לא מדבר איתו, שם אותו בכלא 10 שנים. אז זה היה העונש על הוצאת הלשון הרע על השבטים, למה בדיוק 10 שנים, למה העניין הזה, אינני יודע, אבל זה מה שכתוב במדרש. יוסף נשלח על ידי אבא שלו לראות את שלום אחיו. מה אבא שלו שולח אותו? תשימו לב, לך נראה את שלום אחיך ואת שלום הצון והשיבני דבר. לך נראה את שלום אחיך אם קוראים לבני השפחות עבדים, תראה אם האחים בסדר, ואת שלום הצון אם הם לא אוכלים עבר מן החי, והשיבני דבר אם אין בהם ערוות דבר. הרי לכאורה זה דבר פשוט, הרי כל יום מגיע אחד מהילדים חזרה הביתה. כך כתוב, ראובן היכן היה? במחירה, איפה היה ראובן? באותו יום היה תורנות שלו ללכת הביתה. אז אם יש תורנות לחזור הביתה, כל יום בא מישהו, אז מה אתה שולח את יוסף? אבל היות ויוסף אמר שהאחים שלו קוראים לבני השפחות עבדים, היות ויוסף אמר שהם רואים בבנות הארץ, היות ויוסף אמר שהם אוכלים עבר מן החי, אומר יעקב אבינו, בבקשה, לך תבדוק את זה. לך תבדוק את שלום אחיך ואת שלום הצאן והשיבני דבר אם יש בהם ערוות דבר. לכאורה, מה הטענה על יוסף? מה הטענה? הוא ראה דברים, רצה לחנך את האחים שלו. הוא לא שם הודעה בעיתון. הוא אמר לאבא, אבא, תפל בזה. התשובה היא, יוסף היה צריך ללכת אל השבטים עצמם. ולומר לשבטים, רבותיי, אני לא מבין, מה אתם אוכלים מעבר מן החי? אז אם כמו שכותב החסד לאברהם, הוא אומר תשובה פשוטה מאוד, כי השבטים בראו באמצעות ספר יצירה, בראו איזה בהמה באמצעות ספר יצירה, לבהמה הזאת אינה צריכה שחיטה. אין לה דין של שחיטה.
אם נאמר שברו באמצעות הבהמה, באמצעות ספר יצירה, ברו בהמה, אפשר גם לברוא אישה או בן אדם או זכר באמצעות ספר יצירה. אומר החסד לאברהם, ברו באמצעות הספר יצירה אישה. אז מילא האישה הזאת זה לא אישה שתופסים בקידושין, יש בה ערוות דבר. אין בזה דין של ערוות דבר, כמו ששאלה אם בכלל אפשר לצרף גולם כזה למניין או לא. זה גם שאלה שדן בה חכם צבי בהרחבה. אבל יוסף לא שאל, במקום ללך לשאול, עבר להגיד לאבא שלו. אבא שלו בהסתמך על הנתונים של יוסף, שואל עוד שולח אותו בשלב מאוחר יותר, לך תבדוק אם האחים ממשיכים באותו דבר שדיברת על זה. ברגע שהוא מגיע, הדבר הראשון שעושים, אומר שמעון ללוי, הנה בעל החלומות על הזה, בא בוא נהרוג אותו. אומר הכלי יקר, מה הפעולה הראשונה שעשו שמעון ולוי? הם לקחו חיצים וניסו לירות בו במרחק באמצעות חיצים. אנחנו נקרא את זה בעזרת השם בשבוע הבא. הוא אומר יעקב אבינו ליוסף, ויסתמוהו בעלי חיצים. הוא אומר הכלי יקר, הם לקחו חיצים וניסו לירות בו ממרחק. למה? הוא אומר הכלי יקר, הוא לא מביא את הפסוק הזה, אבל ידוע הפסוק שמופיע בספר ירמיהו. כתוב, כחץ שחוט לשונם. הוא אומר שם המצודות, הלשון של האדם היא כמו חץ. כמו חץ ברגע שאתה משחרר אותו, אתה מותח אותו ומשחרר, החץ אף, אתה כבר לא יכול לתפוס אותו חזרה, בוא תפוס, יצא כבר לאוויר העולם, הוא אף עכשיו, אתה לא יכול לעצור אותו. אותו דבר לשון הרע, שאתה משגר אותו לאוויר העולם, הוא אף, כחץ שחוט לשונם. אמרו השבטים הקדושים, הוא מה הוא עשה? דיבר עלינו חץ שחוט לשונם, זה מה שהוא עשה, דיבר על לשון הרע. אז בוא ננסה להרוג אותו באמצעות חיצים. שולחים עליו חיצים ולא הולך, לא קולים. אומר שמעון, תשמע, לא הולך עם חיצים, בוא ננסה עוד משהו. מה השלב הבא? אומר המדרש, הם לקחו כלבים וניסו לשסע בו כלבים. כתוב שהיו שומרי עדרו, היה ליעקב אבינו על העדר שלו, שמרו כלבים. ולקחו את הכלבים האלה וניסו לשסות את הכלבים ביוסף. מה פתאום משסים את הכלבים ביוסף? כי הם רצו לבדוק אם הוא מספר לשון הרע או לא. למה? כי הגמרא בפסחים קי"ח אומרת, כל המספר לשון הרע ראוי להשליחו לכלבים. אם ככה רצו לבדוק אם מספר לשון הרע או לא, איך עושים את זה? לוקחים ומנסים לזרוק, הנה, לזרוק עליו חץ. כך מופיע בדברי הכלי יקר. אומר הכלי יקר, עם ישראל שיצא ממצרים ולא היה בו לשון הרע, כמו שחזל אומרים שבזכות ארבעה דברים יצאו ישראל ממצרים, שלא שינו שמם לשונם מלבושם ולא היו בהם דלתורים מספרי לשון הרע, מה נאמר בפסוק? ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. למה? כי עם ישראל היה נקום מחטאי הלשון. וידוע מה שדיברנו כבר פעם בעבר לפני כמה שנים פה, בעזרת השם בעוד כמה חודשים, ארבעה חודשים, נסב כולנו ליל הסדר, בעזרת השם זה כבר יהיה בבית המקדש. שם נאמר בפיוט של חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה, דזה בן אבא בתרי זוזי. חד גדיה, אומר הגאון מווילנה, גדי זה יוסף. למה גדי זה יוסף? כי יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצאן, גדי גימטריה 17. חד גדיה, דזה בן אבא בתרי זוזי. חד גדיה, חד גדיה. ואת השונרה ואחלה לגדיה. מי זה השונרה? שונרה זה החתול, הוא נקרא שונרה. למה? אומר הגאון מווילנה, כי החתול הוא הקנאי מכל בעלי החיים, ויקנו בו אחיו וישנאו אותו, מכרו אותו למצרים. ואת הכלבה ונשך לשונרה. הכלב מי הוא? פרעה, הוא נקרא בשם כלב. למה פרעה נקרא בשם כלב? למה אתה מעליב את הכלבים? התשובה פשוטה מאוד. כי כלב, כתוב בנביא, יש לו טבע, שהוא אוהב ללקק דם, כמו שאמר אליהו, אמר לאיזבל, כמו שליקקו הכלבים את הדם של נבות, ככה ילוקו הכלבים גם את הדם של אחיו. יוצא שלכלבים יש טבע שהם אוהבים ללקק דם. והיות ופרעה היה רוחץ בדם של 150 ילדים בערב ו-150 ילדים בבוקר, לכן קראו לו בשם כלב. ואת השונרה, הוא אומר, ואת הכלבה ונשך לשונרה. הגיע פרעה שהוא נקרא כלב ונשך את השבטים, ירדו למצרים, לגלות מצרים. יוצא שבאותו רגע ששיסו את הכלבים כי רצו לבדוק אם הוא מספר לשון הרע, באותה מידה פרעה נקרא בשם כלב ועם ישראל ירד לגלות שלו. גמרו את זה, מה השלב הבא? הולכים וזורקים אותו לתוך הבור. שמעון רוצה להרוג אותו, לוי רוצה להרוג אותו. אומר ראובן, מה פתאום? מה אתם עושים? מה? אנחנו עם דם על הידיים? מה פתאום? בוא נשליך אותו לתוך הבור הזה, אומר ראובן, ויד אל תשלחו בו.
למען הציל אותו מידם להשיבו אל אביו. אומר רובן, למה לקחת אותו להרוג אותו? בשביל מה להרוג אותו? שים אותו בבור, שם הוא ירקב. אומרת התורה, הראש שלו, של ראובן, מה היה? להציל אותו. למעשה, והשליחו אותו הבור, אומרת התורה, והבורק אין בו מים, אומרת הגמרא במסכת שבת, והבורק אין בו מים, אבל נחשים ועקרבים יש בו. שאלת השאלה, אז איך אתה רוצה להציל אותו? אם אתה רוצה להציל אותו, אתה אומר לתרוק אותו לבור של נחשים? אז חלק מהמפרשים אומרים שהיה שם שתי בורות. בור אחד בדק ראובן, אמר, השליחו אותו לבור הזה אשר במדבר. האם כך הבור הזה הוא נקי, בדקתי אותו. כשראובן הלך הביתה, תפסו וזרקו אותו לבור אחר, הבור הזה היה מלא נחשים. זה תירוץ אחד. אור חיים הקדוש אומר, לא צריך להגיע לזה. זרקו אותו לבור של נחשים. למה? אמרו השבטים, בוא נבדוק. נבדוק. אם נחש לא פוגע במישהו, אלמלא נגזר עליו מהשמיים. אדרבה, נזרוק אותו בתור בור של נחשים. אם הוא לא עשה כלום, הנחשים לא יעשו לו כלום. אומר הכלי יקר, מה פתאום לבור של נחשים? אומר פשוט מאוד, כי מספרי לשון הרע עונשם במה? בנחשים. מאיפה אני יודע? כי בפרשת חוקת כתוב, בשעה שעם ישראל דיבר בהשם ובמשה, מה שלח להם הקדוש ברוך הוא? את הנחשים השרפים. יוצא שמחו את הנחשים השרפים על מה? באותו רגע שהם חטאו בלשון הרע ודיברו בהשם ובמשה, שלח להם נחשים. יבוא נחש שסיפר לשון הרע לקדוש ברוך הוא ויפרע ממספרי לשון הרע. אומר הכלי יקר, אם ככה בדקו אותו בחיצים, בדקו אותו בכלבים, בדקו אותו בנחשים, והכל בסדר. אף אחד לא נוגע בו. נו, אז גמרנו, אז הוא לא מספר לשון הרע. אם הוא היה מספר לשון הרע, אז החץ צריך לפגוע בו. אם הוא מספר לשון הרע, אז הכלב צריך לנשוך אותו. אם הוא מספר לשון הרע, אז הקוברה צריך לנשוך אותו. שום דבר. קוברה לא נוגע, רוטוויילר לא נוגע, וחיצים לא נוגעים. נו, הכל בסדר גמור. נו, אז מה אתה רוצה מהחיים שלו? בא יהודה ואומר, רבותיי, בדקנו, לשון הרע הוא נקי, הכל בסדר. מה הבעיה? הוא רוצה למלוך עלינו. הוא רוצה למשול בנו. הוא רוצה למלוך ולמשול? אין בעיה. נעשה לו במידה כנגד מידה. בוא נמכור אותו למצרים. במצרים מה הוא יהיה עבד? הוא רצה לשלוט עלינו. הוא רצה למלוך עלינו. בוא נמכור אותו לישמעאלים. נמכור אותו לישמעאלים, מה הוא יהיה שם? שם הוא יהיה עבד. הוא יהיה עבד. פתרנו את הבעיה, שילמנו לו במידה כנגד מידה. מיד הולכים, מוכרים אותו לישמעאלים. יוסף מגיע למצרים, נמכר לבית של פוטיפר, עד כאן הדברים ידועים באופן נפלא. רבותיי, בואו ניכנס קצת יותר לעומק. לאחרי שמוכרים אותו למצרים, לוקחים שבטי קה הקדושים את הכתונת הפסים, שוחטים שעיר עיזים ומטבילים את הכותונת בתוך הדם. יהודה לוקח את הכותונת ובא לאבא שלו, ואומר לאבא שלו, אבא, זאת מצאנו, הקרנה. הכתונת בן חיים לו, ויקיריה ויומר כתונת בני חיה רעה חלטו. ויקרא יעקב סמלותיו, וישם שק במותניו. אומרים חזל, הוא קרא את הבגדים שלו, ויקרא יעקב, זה לא יעבור בשקט. כשהאחים הקדושים יורדים למצרים לשבור אוכל, חולפים מאז כמה? 20 שנה. חולפים מאז אותו עניין, 22 שנה. ברגע שהשבטים מגיעים ונמצא הגביע באמתחת בנימין, מה כתוב? ויקראו סמלותם, כולם קוראים את הבגדים. אומרים חזל, אתם גרמתם לו לקרוע, תקבלו מידה כנגד מידה. אם ככה אומר המדרש הלאה, מי שלח אותו למצרים? יהודה שלח אותו למצרים, הוא מכר אותו לעבד. מיד אחרי זה הולך יהודה ומתחתן, מתים בניו, ואחרי זה מתה אשתו. הוא נשאר בלי כלום. אומר המדרש, אתה תיגנת את המעיים של אבא שלך, אתה נתת את העצה למכור אותו למצרים, השארת את אבא בלי הילד הכי חביב שלו, המעיים שלו מתהפכים. למה נתת את העצה הזאת? כי אתה לא יודע מה זה צער גידול בנים. אתה לא יודע איזה צער יש לאבא שהוא מאבד ילד. לא התחתנת, עוד אין לך ילדים. חייך אתה מתחתן והילדים שלך מתים. עכשיו אתה תרגיש מה זה צער של אבא מאבד ילד. הוא הולך מתחתן עם תמר, פוגש את תמר בדרך ואומר, אבוא אלייך. שואל אותו תמר, מה תיתן לי? אומרת לו, גדי עזים. אנוכי אשלח לך, גדי עזים, אומר ליהודה. בינתיים אומר, ומה הערבון בינתיים? קחי את החותמת ואת הפתילים ואת המטה. למחרת הוא שולח את רעהו הדולמי, נותן לו עז אחד, גדי עזים, אומר לו, בבקשה, לך תחפש את האישה הזאת שהייתה בצומת זה וזה. הוא לא מוצא, הוא מחפש אותה, לא מוצא. ויאמר יהודה, תיקח לה, פן יהיה לבוז,
הנה שלחתי הגביע הזה ואתה לא מצא. אתה אומר, איזה ביזיונות, החותמת שלי אצלה. יש לה את התעודת זהות שלי. אומר רשי, ולפי שרימה יהודה את אביו בגדי עיזים, טבל את הכותונת שלו בדם, שחט צעיר עיזים, ושם את הכותונת שלו בדם, לפי כך, התעתה אותו תמר בגדי עיזים. כמו שהוא לקח גדי עיזים, והטביל את הכותונת בדם, כך נעשה לו אותו דבר. אומרת לו תמר, אני אשלח לך גדי עיזים, בסוף שום דבר ברכה, השאירה אותו בלי כלום. אומר המדרש, בשם הזוהר הקדוש, חלק א' קפ"ה, משלם הקדוש ברוך הוא לבני אדם מידה כנגד מידה, ואפילו לצדיק אוילום, פחד פחדים. יעקב אבינו רימה את אביו באורות גדיי עיזים, בשעה שהוא בא לקבל את הברכות, איפה הוא שם את האורות של הגדיי עיזים? על ידיו ועל חלקת צוואריו הוא שם את זה, לפי שהטעה את אבא שלו לומר שהוא עשה באורות גדיי עיזים, לפיכך יתרו אותו בדם של דיזים, במידו כנגד מידו. אתה באת, אמרת לאבא שלך, אבא, אני עשיו, אולי ימושני אבי, אתה שם פה גדיי עיזים? אותו דבר בא יהודה, אמר, בבקשה, הקר נהקטון את בנך אם לא. אומר, אם זה רבנו יואל, זה מה שכתוב כאן בפסוק. וישחטו שעיר עיזים, ראשי תיבות עשיו. וישחטו שעיר עיזים, ראשי תיבות עשיו. למה? לפי שרימה יעקב את אביו בגדי עיזים, כשלקח הברכה מעשיו, לפי כך רימו בניו וציירו בגדי עיזים. יבוא שעיר ויכפר על מעשה שעיר, דברי רבנו יואל. רבותיי, אומר המדרש, ולפי שנאלץ יעקב ויצחק אבינו לומר, האתה זה בני עשיו או לא? באותו לשון אמר יהודה, הקרנה הקטון את בנך אם לא. כמו שהוא אמר, אתה זה בני עשיו, אם לא, עכשיו הביאו לו את הכתונת, אמרו לו, הקרנה, אם זה שלך או לא. עד כאן דברי המדרש. רבותיי, והתאבל על בנו ימים רבים. כמה זמן הוא התאבל? אומר רשי, 22 שנה. ימים רבים, 22 שנה. ולמה התאבל 22 שנה, אומר רשי? לפי שיעקב אבינו נעדר מיצחק אבינו 22 שנה, 14 שנים בשתי בנותיך ו6 שנים בצונך, 20 שנה, זה לי 20 שנה בביתך, ושנתיים הוא היה בדרך, בסך הכל 22 שנה שהוא לא כיבד את אבא שלו. 22 שנה יוסף לא מתראה אל אבא שלו. 22 שנה של ניתוק מוחלט בין אבא לבן, מידה כנגד מידה. רבותיי, בוא נלך עוד שלב. כשיהודה מביא לו את הכתונת הפסים ואומר לו, הקרנה, הכתונת בנך אם לא. אומרים חז"ל בגמרא במסכת סודה, בהקר בישר ובהקר בישרו. באותו רגע שבא ואמר הקרנה הקטונת בנך אם לא, מגיעה אליו תמר, ומה היא אומרת לו? הקרנה, למי החותנת והפתילים האלה? זה מידה כנגד מידה, גם במילים עצמם. אומר רבי חיים קניבסקי בספרו תם הדקרא, רבותיי, בהקר בישר ובהקר בישרו, יש כאן דברי שבח. מה דברי שבח? אומר פשוט מאוד, יכל יהודה להביא את הכותונת ולהגיד, אבא, אריה טרף אותו, ונגמר הסיפור. אתה לא נותן לו שום תקווה לחשוב, אולי יש משהו אחר. קבעת, אריה טרף אותו. יהודה לא עשה את זה. מה יעשה יהודה עשה? אבא, את זה מצאנו. הקרנה, הוא יכול להיות שלא של הבן שלך. יכול להיות שזה לא? אז יעקב אומר, חיה רע חלטו. יהודה לא אמר את זה. הוא נתן לו אופציה לחשוב, זאת מצאנו, יכול להיות שלא של הבן שלך. זה של הבן שלך? יכול להיות שהוא לא מת, הוא רק פצוע. באותו רגע שהוא נתן לו שתי אופציות לחשוב, הוא לא קבע לו, הוא מת. אומר רבי חיים קניבסקי, אותו דבר עשתה לו תמר. תמר לא באה ואמרה לו, הנה זה ממך. מה היא אמרה לו? הקרנה, למי החותמת הפתילים? אתה תכיר, אם אתה לא מכיר, אז זה לא שלך. אתה יכול להכיר, אתה לא יכול לא להכיר. היא נתנה לו את האופציה לרדת מהעת, מה שנקרא, לא להסגיר את עצמו. כמו שיהודה לא קבע לו באופן החלטי שחיה טרפה אותו, אלא אמרה לו, זה מצאנו, תעשה מה שאתה רוצה עם זה. אותו דבר, תמר, באותו מטבע לשון, אמרה, תעשה מה שאתה רוצה, זה הנתונים. עם הנתונים האלה תעשה מה שאתה רוצה. בא בעל תורה תמימה, ואומר דבר נפלא ביותר. אומר בעל תורה תמימה, בהקרנה ובהקר בישרו, זה משהו הרבה יותר עמוק. בהקרנה, בהקר בישרו, זה אותו פעולה. הפעולה של מכירת יוסף היא פעולה נוראה. לקחת אח ולמכור אותו למצרים זה היום ונורא. אבל התוצאה היא תוצאה טובה.
יוסף התמנה למשנה למלך, יעקב ירד למצרים, לא בשלשלאות שברזל, ירד בכבוד מלכים. ההתחלה של הפעולה היא איומה ונוראה, אבל הסיומת שלה היא סיומת טובה. אותו דבר במעשה יהודה ותמר, ההתחלה שלה איומה ונוראה. יהודה עם תמר באמצע הדרך, אבל מה התוצאה הסופית? התוצאה הסופית שמזה יצא פרץ וזרח, כל שולשלת המלכות וכל שולשלת המשיח. ללמדך שההתחלה היא התחלה לא טובה, אבל הסיומת טובה. בהכר בישר ובהכר בישרו. אומר הרב נבנצל, דבר נפלא, היות ויהודה ביטל את הכבוד שלו, אמר אני הולך ואומר צדקה ממני. יהודה יכל בשקט, כמו שאומרים, להעלים את העניין. כן, אני יודע, אתה חותמת, תשאיר את זה פה, נמלא ועדה, נבדוק מה זה. ממנים ועדה, אתם יודעים כמה זמן הוועדות עובדות. עד שהוועדה עובדת בעזרת השם, לוקח המון שנים. הוא לא אמר. נאמר מיד, כן, צדקה ממני. איך אתה ככה מתבזה בפני כולם? אבא שלך פה, השוור שלך פה, הסבא שלך פה, מה אתה אומר כאן? צדקה ממני. אתה ויטלת את הכבוד העצמי שלך למען כבודו יתברך. אז מה מידה כנגד מידה? הוא אומר, קדוש ברוך הוא, אני אתן לך מלוכה. המלכים יצאו ממך, משיח יצא ממך, זה הפעולה שיצא ממך. למדנו מכאן עוד שלב אחד בעניין הזה של מידה כנגד מידה. שמה? ולכן מה? אבל לשים את הגדאית, אמא חיכה צווארה, זה לא אמא שלו. אמא שלו הלבישה לו את הבגדים. תתגייס עם הוסה. הוסה, ותלבש אותו את בגדי עשיו החמותו. זה הלבישה אותו. את הגדאית אמא לא הלבישה אותו. זה הוסה, אמר, פן אמו שני אבי, ויתן הרע, לכן הוא שם את זה. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברי. רבותיי, עם אלה הדברים הגענו לפרשת מקץ. פרשת מקץ, יוסף מגיע למצרים ומתמלא להיות משנה למלך. ברגע אחד ויריצו מן הבור. אומרים חז"ל, בוא תראה, על כל קטע בניסיון של אשת פוטיפר הוא קיבל שכר. אומר המדרש, בראשית רבה פרשת צדיק, אמר רבי שמעון בן גמליאל, פה שלא נשק לעבירה, על פיך אישה כל עמי. גופו שלא נגע בעבירה, וילבש אותו בגדי שש. צווארו שלא הרכין לעבירה, וישם רבית זהב על צוואריו. ידיו שלא משמשו בעבירה, משמשו בעבירה, ויסר המלך את טבעתו מעל ידו, ויתן אותה על יד יוסף. רגליו שלא פסעו בעבירה, וירכב אותו במרכבת המשנה. מחשבה שלא חשבה בעבירה, נאמר בו, ויקרו לפניו אברך, אב בחוכמה ורך בשנים. כל פעולה שיוסף עשה, נזהר מאחד בכל איבר מאיברי גופו, על הכל הוא קיבל שכר, מידה כנגד מידה. האחים מגיעים למצרים. האחים מגיעים למצרים, מתחיל הרעב, האחים מגיעים למצרים, ויוסף מיד מתלבש עליהם. מרגלים אתם, ערוות הארץ באתם לראות. מה פתאום אנחנו לא מרגלים, 12 אחים אנחנו, שתיים נשארו בבית, אחד איננו ואחד בבית. איזה מרגלים, מה פתאום לא מרגלים? אומר להם יוסף, רבותה, אתם מרגלים, ערוות הארץ באתם לראות, ויאסוף אותם אל משמר שלושת ימים, ויאמר עליהם יוסף ביום השלישי, זאת עשו וחיו את האלוקים אני ירא. אם כנים אתם, אחיכם אחד יאסר בבית משמרכם, ואתם לכו אביו שבר במתכם. ויאמרו איש אל אחיו, אבל השמים אנחנו, על אחינו אשר ראינו צרת נפשו, בהתחננו אלינו ולא שמענו, על כן באה אלינו הצרה הזאת. רבותיי, האחים מגיעים, הוא שם אותם בכלא שלושה ימים. אחרי זה הוא מוציא אותה ואומר, רבותיי, לכו הביתה, אחד נשאר פה, כי אני פחד מהקדוש ברוך הוא, את האלוקים אני ארא. כשהם שומעים שהוא אומר שאת האלוקים אני ארא, הם פתאום אומרים בידוי. אבל השמים אנחנו, אשר היינו, מדברים בינם לבין עצמם. שואל הכלי יקר, מה עכשיו הם נזכרו? יחשבו בכלא להגיד, אבל השמים אנחנו. מה רוצה יוסף? אומר, אתם מרגלים. מה זה כל ההתקפה של יוסף? אומר הכלי יקר, ולא רצה יוסף, אלא לזכך את האחים, מהעניין של המחירה, לנקות אותם ממה שהם עשו לו. הוא לא התכוון לעשות את זה בכלל. הקדוש ברוך הוא הכניס לו מה לעשות כדי לזכך אותם ממה שהם עשו לו, במידה כנגד מידה. אומר הספר הרשב"ם במקום, על כן באה אלינו הצרה הזאת מידה כנגד מידה. אנחנו השלחנו אותו לבור, אנחנו נאסרים בבית השבי. אומר בעל הבכור שור,
וכשם שפשענו כולנו יחד, נתנו יד לסרוק אותו לתוך הבור, הוא מכניס את כולנו ביחד. ולפי ששמעון דחף אותו לתוך הבור, את כולם הוא משחרר הביתה. את מי הוא משאיר אצלו? את שמעון. אתה דחפת אותי לבור בהסכמת כולם, אתה תישאר פה, אתה תישאר בתוך הבור. יוצא שהם רואים הכל במידה כנגד מידה, אומר הספורנו. בהתחננו אלינו ולא שמענו, והיינו אכזרים נגד אחינו. היה לנו לרחם בהתחננו, וכנגד מידת אכזריותינו, האיש הזה מתאכזר נגדנו, מידה כנגד מידה. יוסף נמצא בתוך הבור, הוא צועק, ראובן, שמעון, לוי, בואו, בואו, תוציא אותי. נחשים, עקרבים. הוא איבד את הצורה שלו, אומרים חז"ל. מכרו אותו בהנחה של 33%. בשליש מחיר, שתי שליש מחיר מהמחיר, 20 כסף במקום 30. תוציאו אותי, הוא צועק. מה הם עשו? כתוב שהם התרחקו מהבור. אמרו, די, אי אפשר מהצועקות האלה. התרחקו מהבור, בכלל, התרחקו לא לשמוע את הצעקות שלו. אתם לא יכולים לשמוע את הצעקות שלו, הוא מתחנן. אתם יודעים מה תהיה התוצאה? עכשיו אתם תהיו בבור, תצעקו, הלו! משנה למלך, תוציא אותנו מפה. איזה שירחון יש בבור הזה. לא שומע שום דבר. אומר הרשב"ם, אנחנו, הוא צעק, אנחנו לא שמענו. עכשיו אנחנו צועקים, הוא לא שומע. יושבים האחים ועושים חשבון נפש, הוא תראה, הכל במידו כנגד מידו. תראה איך הקדוש ברוך הוא מכניס לנו כל מה שעשינו, הכל מדויק. אנחנו שמנו אותו, כולנו בפנים. שמעון דחף אותו, הוא נשאר כאן. הכל במידו. אומר רק ליוקו, הם יצאו החוצה מהבור, פתאום הם אומרים, אבל השם אם אנחנו. מה התעוררו עכשיו, אבל השם אם אנחנו? אומר רק ליוקו, אמרו השבטים, אם הוא היה אכזרי אמיתי, הוא היה עושה דבר אחר לגמרי. אם הוא היה אכזרי אמיתי, אתה יודע מה צריך לעשות? להשאיר 9 בכלא, 9! להשאיר בבור, ואחד ללכת הביתה. אחד הולך הביתה, לך תביא את בנימין. אחד! לא נותן להם גרגיר אחד של חיטה. גרגיר! אתם הולכים על קיבה ריקה. מה אני אתן לכם אוכל? אתם תישארו לי שמה. אתם תלכו על קיבה ריקה, תלך הלוך חזור, יש לך שבועיים. 7 ימים לארץ ישראל חזור, הלוך 7 ימים חזור, תוך שבועיים אתה פה. אם לא, אני מחסל את כולם. הוא לא עושה את זה. את האלוקים אני אראה. אני מפחד מהקדוש ברוך הוא. קחו אתם כל האוכל, מלא, ועוד דוחף להם ספר את הכסף. קחו הכל, לכו 9, 1 תשאירו עירבון. אמרו אחים, תשמע, הוא בן אדם, הוא מנש. אם הוא היה מושל מצרי, היה מתאכזר עלינו. מה הוא עושה? תראה איך הוא שליח של הקדוש ברוך הוא להעניש אותנו הכל במידה כנגד מידה. מה שעשינו, הוא מחזיר לנו הכל במידה כנגד מידה. אבותיי, יוסף בא ואומר להם, מרגלים אתם. מה פתאום מאשים אותם מרגלים אתם? למה מרגלים? הוא אומר רק ליוקור לפי שהאחים חשדו אותו בתור מרגל. למה? אמרו השבטים, בשביל מה הוא לא בא לראות אותנו? בשביל מה? יעקב שלח אותו, לך נראה שלום אחיך ושלום אתו. בשביל מה? הרי כל יום ילד אחד הולך, ילד חוזר. בשביל מה הוא בא? התשובה היא, הם חשדו שהוא בא לרגל. עם מה? אם הם אוכלים עבר מן החי. הם רואים בבנות הארץ, או קוראים לבני השפחות עבדים. בשביל מה יעקב שלח אותו? לך נראה שלום אחיך, ושלום הצאן, והשיבני דבר. הם הולכים, הוא הולך לבדוק. אומרים האחים, תשמע, הנה הוא בא לחלומות, הנה הוא בא לרגל אחרינו. בשביל מה הוא בא? הוא בא לראות אם אנחנו אוכלים עבר מן החי, הוא בא לראות אם אנחנו מתורים בבנות הארץ, בשביל זה הוא בא. אמר יוסף, אתם קוראים לי מרגל? אתם קוראים לי מרגל? מרגלים אתם! במידו כנגד מידו, הוא משתמש במילה מרגלים אתם. כך קראתם לי, הולך רחיל נקרא בשם מרגל, גם אתם מרגלים. רבותיי, אחרי שהם חוזרים עם בנימין, הם מוזמנים לארוחת צהריים. הם חוזרים עם בנימין, דבר ראשון, שהם מוצחים את הסכים ויש שם כסף, הם הבינו שהולכים לתמון להם מלכודת. הם חוזרים בחזרה ביחד עם בנימין, אחרי שיהודה משכנע את יעקב אבינו, מבטיח לו, אני אערב, תיקח אותי גם מהעולם הזה וגם מהעולם הבא. הם מוזמנים למצרים, למה? ארוחת צהריים אצל המושל. רבותיי, כל יום באים 100,000 איש למצרים לשבור אוכל. אף אחד לא מוזמן לארוחת צהריים. לאף אחד אין זמן לארוחות צהריים, מתי שיש במצרים רעה וכולם באים לשבות אוכל. טוב, הם מגיעים לצהריים. איך שהם שומעים? שהם מוזמנים לצהריים
ויראו האנשים כי אוהבו בית יוסף, ויאמרו על דבר הכסף, הסם והמטרותינו בתחילה אנחנו מובעים להתגולל לנו, תנפל עלינו, ולקח אתנו לעבדים. תשמע, תפר לנו תיק. אנחנו מוזמנים לא פחות ולא יותר למשנה למלך לאכול ארוחת צהריים. והקשו אל האיש ואמרו, תשמע, באנו למצרים, מצאנו כסף, אומר, אל תדאגו, אלוקיכם ואלוקי אביכם נתן לכם מטמון, ברוך השם, יוצא מן הכלל. 10 אנשים קיבלו מטמון. תגיד, איך בדיוק נפל לנו 10 אנשים מטמון? אתה בדיוק 10 אנשים נפל להם מטמון? בסדר, אומר מטמון, מטמון, הם יודעים, תשמע, הולך להיות אמבוש. 10 אנשים קיבלו מטמון, וחזל אומרים, שאצל לוי הכסף היה מלמעלה, ואצל כולם הכסף היה מלמטה. לכן ויפתח האחד את צקו, מי פתח את האחד מזה? לוי, הוא פתח הכסף למעלה, אצל כולם זה, זאת אומרת, זה מטמון מסודר. לוי, שהיה חבר של שמעון וזרק אותו בתוך הבור, הכסף למעלה, הוא חוטף את השוק הראשון. אלה שזה למטה, הם לא היו, אומר, זה למטה, מטמון. שמו להם את המטמון מסודר, זאת אומרת, אחד, האלוקים סידר להם כל אחד בדיוק את המטמון. רבותיי, זה לא מטמון, זה מלכודת, זה לא מטמון. הם רועדים מפחד, מחכים שיוסף ייכנס. יוסף נכנס, ויכינו את המנחה עד בו יוסף בצהריים. כי שמו, כי שם יאכלו לחם. שלא תחשבו, הולכת להיות איזו סעודה גדולה. לחם כולו, רעב עכשיו, עכשיו לא אוכלים בלינצ'ס. עכשיו אוכלים רק לחם, זה הסעודה. מגיע יוסף, מה שלומכם, הכל בסדר, מחייך מאוזן לאוזן. אומר, זה האח הקטן שדיברתם עליו, כן, יופי. אלוקים יחנך בני, הוא גם מברך אותו, ברוך השם. מה? תבוח טבח, יש כאלה שאומרים שהיה כאן שחיטה, כן, הראה להם בית השחיטה, אבל בתורה כתוב שהעיקר היה לחם. גם כי היה שם יין, גם כן היה. טוב. רבותיי, הם מוזמנים לצהריים. וישימו לו לבדו ולהם לבדם ולמצרים האוכלים איתו לבדם, כי לא יאכלו המצרים לאכול את אברים לחם, כי תועבה היא למצרים. וישבו לפניו הבכור כבכורתו, והצעיר כצעירתו, והתמאו אנשים משל אחיו. רבותיי, תחשבו אתם, אתם יושבים במשתה. אתם לא יודעים, כולכם הגעתם, אני לא יודע איפה אתם נמצאים, באיראן. איראן, עם דרכון ישראלי, נמצא שם שלטון האיתולות. אתם מוזמנים לאכול ארוחת צהריים עם רפסנג'ני. מה קרה? אוכלים פיתה עם רפסנג'ני. אין להם מי לאכול לאפות, רק איתנו, תגיד. שיזמין את החתולה השנייה, אני יודע איך קוראים לו שם. מה אתה? אתם אוכלים צהריים ישר עם הבוס של מצרים. אומרת התורה, ויראו הם רעדו מפחד. הולך יוסף, שם את הגביע, אומר, ראובן, מי זה פה ראובן? מי זה? אומר, אני אומר, שב פה. מי זה שמעון? תחשבו על הסיטואציה הזאת. אתם נמצאים באיראן, לא יודעים מילה אחת, לא יודעים שום דבר. עומד שם הבוס ושם את זה באוזן, אומר, מי זה פה ברקוביץ'? ברקוביץ', בוא, פה. שלומוביץ', פה. כהן, פה. מאיפה הוא יודע את השמות? מאיפה הוא יודע את השמות? מאיפה קוראים לנו, איפה הוא יודע? הוא מגיע בנימין, אומר, אתה אחרון. אני שומע שאתה יתום. יתום, אומר, בוא, אתה תשב איתי פינת יתומים. יופי, יושבים בצד, יוסף יושב ביחד עם בנימין. בסדר גמור. רבותיי, נגמרת הסעודה, מברכים, היה בשבת קודש, על פי מה שכתוב במפרשים. יום ראשון יוצאים לדרך. מטמינים את הגביע באמתחת בנימין, ויוצאים לדרך. הבוקר אור ואנשים שולחו המה, וחמוריהם. והממונה על הבית מנשה, אומר לו, יוסף, תרדוף אחריהם, תשיג אותם, תגידו למה שילמתם רעת תחת טובה. אומר, מה פתאום? אנחנו, מה פתאום? אנחנו לא עשינו כלום, יש להם קל וחומר, הם אומרים. עם כסף שלקחנו מפה, החזרנו בחזרה, אז אנחנו עוד ניקח גביע, מה פתאום? איזה קל וחומר, מה זה קל וחומר זה? יוסף יכל להגיד להם, רבותיי, זה תרגיל של כל גנב מתחיל. גנב מתחיל, מתכופף, אומר, אדוני, נפל לך שקל. ברגע שאתה מתכופף, הוא עושה לך חור בארנק. מה? מה קרה? מה? כל גנב מתחיל יודע את התרגיל הזה. החזרנו את הכל, מה דרך? אתם כן, אתם לקחתם 50 שקל. גנבתם גביע, שווה מיליון דולר. מה אתה מדבר? זה מקם זה. יודע לגלות שמות של אנשים, כפי שיש, הכל הוא יודע. נו, אז מה בחייך? מה אתה מביא לקראיה מזה שהחזרתם את הכסף? טוב, יש להם קל וחומר. רבותיי, תפתחו את הדברים. בגדול החלו בקטן קילה, אומרים המפרשים, הוא לא עשה את כולם. התחיל בשמעון, מה בסדר, יש לכם קל וחומר, תתחילו מהקל וחומר. שמעון לא היה. בבקשה תפתחו את התיק שלו, הכל בסדר. בקטון קילה, בנימין, והם מצא גם תחת בנימין. מצאו, הנה, זה הגנב.
מיד קרו את הבגדים שלהם, למחתל, מידה כנגד מידה. אתם גרמתם ליעקב לקרוע, גם אתם קוראים את הבגדים. אומר החופץ חיים, מה עשה כאן יוסף? בשביל מה הוא הזמין אותם לצהריים? בשביל מה? הוא יכל לתפוס את בנימין, רבותי אומר, אני לא שולח אותו בחזרה. צריך לעשות, הוא רק שם עליו איזה אחד, אומר, שמה, עבר במעבר חצייה במקום אדום, אומר, בבקשה, 30 יום, זה החוק שלנו פה, 3 שנים בכלא מי שעובר באדום. חסר לתפוס, מה עשה כאן? הוא אומר, פשוט מאוד. אומר החופץ חיים, הכל במידו כנגד מידו, כותב החופץ חיים בשמיר השלושים בחלק ב'. אומר החופץ חיים, בשעה שמחרו את יוסף, ויוסף צעק בתוך הבור, תצילו, התרחק, קחקו אחי משם. מה הם עשו אחרי שהתרחקו? וישבו לאכול לחם. יוסף טועק, תוציאו אותי. יוסף רועדות לו הרגליים, נחשים, עקרבים, תוציאו אותי. האחים הולכים רחוק כדי לא לשמוע את הצעקות שלהם. מה הם עושים? וישבו לאכול לחם. אמר יוסף, את זה צריך לחפר. פעם הוא אומר, אני, אתם ישבתם רגוע, אכלתם לחם, ואני רעדו לי הרגליים. עכשיו נחפר על זה. עכשיו אני אשב בשקט, יאכל לחם, ואתם ירעדו לכם הרגליים. אומר החופץ חיים, אלמלא הם היו מוזמנים למשתה, גם גביע אי אפשר היה לכתחוף להם. בוא ותראה מה שילמו במידו כנגד מידו, על וישבו לאכול לחם. על וישבו לאכול לחם הזה, הם הוזמנו לאכול לחם, כדי להחזיר להם במידה כנגד מידה. רבותיי, אם ככה, הגענו לפרשת ויגש, שורה אחת לפני שנתחיל את השיעור. שימו לב. פה ניגש יהודה וצועק, הלו, מה הולך כאן? ויגש אליו יהודה, מה אתה ניגש, מה קרה? מה אתה צועק? רבותינו פשוט מאוד. עומד יהודה בפני יוסף ואומר להם, יוסף תשמע, עד עכשיו כל מה שעשית אתה שליחו של הקדוש ברוך הוא, אמרת, את האלוקים אני אראה. אנחנו מסתכלים עליך ורואים אותך כשליח של הקדוש ברוך הוא לתת לנו את העונש בדיוק מה שמגיע לנו, בדיוק. אותנו אתה תופס, שם בכלא, מוציא אותנו, שם את שמעון, מזמין אותנו, הכל אנחנו רואים, אנחנו מתחננים מהבור, אתה לא שם לב, מידה כנגד מידה, הכל מגיע לנו ואנחנו מקבלים בדיוק מה שמגיע לנו. האלוקים מצא את אבון עבדיך. אומר יהודה, על הכל אני מסכים, דבר אחד לא נתפס, לא מבין מה הולך כאן. למה? אדוני שאל את עבדיו למור, יש לכם עבר? ואני אומר, סיפרנו לך את הסיפור, אתה יודע את הסיפור, יש לנו אבא זקן, 12 ילדים, אחד נעלם, הכל אתה יודע. אנחנו רוצים להתקן אותך, אנחנו עשינו לו מעשה לא טוב, ואנחנו מקבלים עונשים. אבל אחד לא קשור לפרשה הזאת. בנימין לא קשור לפרשה. הוא לא עשה כלום, הוא לא מחר אותו, לא מגיע לו עונש, אז תעזוב אותו. הוא לא שייך לעניין הזה, לכן אני מבקש, תעזוב אותו. תראו כמה פעמים מדבר יהודה. יהודה מדבר ומדבר ומדבר ומדבר, מה אתה מדבר? אומרים רבותינו, אל תשכח שיוסף האחים לא דיברו איתו, כמו שכתוב בפסוק, ולא יכלו דברו לשלום. אז לא יכלתם לדבר לשלום, עכשיו כל הזמן הם מדברים בלי הפסקה. מדבר ומדבר, מה אתה מדבר כל כך הרבה? אני צריך לחפר על מה שאז לא דיברתי, על מה שאז לא דיברתי, עכשיו אני מדבר. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נלך לרעיון פשוט מבהיל על הרעיון. שבטי כה הסיפור לא נגמר. הזכרנו לפני שבועיים שאותו קיסר תפס את 10 הרוגי מלכות, כינס אותם בתוך חדר אחד, קישט את כל החדר בנעליים, ואמר להם, תגידו, כתוב בתורה, וגונב איש ומחרו ונמצא בידו, מות יומת. מה הדין? הם אמרו לו, כולם מות יומת. שאלו אותם, רבותיי, השבטים הקדושים מכרו את יוסף וקנו עם זה נעלי, מה נעשה בדינה? אמרו להם, ככה, אתם תשאו אבון אבותיכם ואתם הולכים לשלם את המחיר. אמרו, תן לנו זמן 3 ימים, נעלה למרום, נשאל, תהיה רבי שמואל עצמוי ואול עולם הורם, והזכיר את השם בסילודים ואול עולם הורם, ושואל ואת האיש לבוד הבדים. הוא עולה למעלה ושואל את המתה, תגיד, מה זה? קבלו עליכם צדיקים וידידים, כי שומעתי מאחורי הפרגויס, כי בזו יסתם נלכודים. הוא יורד בחזרה והגיד לחבריו מה אמר כן, אומר, כן, אנחנו משלמים את המחיר. הם פתחו בריקודים,
אנחנו שקולים כנגד שבטי קה. פתחו בריקודים. מי אחרון ההרוגים של עשרת הרוגי מלכות? רבי עקיבא. רבי עקיבא מסיים את העשרה הרוגי מלכות. רבותיי, אומרים חזל בספר משלי, במדרש ילקוט שמעוני, חטא מכירת יוסף לא נגמר בעשרה הרוגי מלכות, ועדיין חטא זה קיים. החטא הזה קיים, אומר המדרש, ועדיין ממשיכים לשלם את האבון הזה. אומר המשך חוכמה, לכן ביום הכיפורים אנחנו אומרים, כי אתה סלחן לישראל ומחלן לשבטי ישורון. כי אתה סלחן לישראל זה על חטא העגל, ומחלן לשבטי ישורון על חטא מכירת יוסף. עד היום אנחנו משלמים את המחיר הזה. רבותיי, אני רוצה לומר דבר פלא מופלא, פשוט ירדה נבואה מן השמיים לתוך פיו של בעל החידושי הרים. החידושי הרים מגור בספר הזכות שואל שאלה, למה קוראים לספר תיקוני זוהר? למה קוראים לזה תיקוני זוהר? כך שואל החידושי הרים בספר הזכות. התשובה לכך, הוא מתחיל ברעיון נפלא, את הדברים מצאתי בספר כדאי ורבי שמעון על ענייני ל"ג בעומר. הוא מביא את הספר הזכות, ואחרי זה קיבלתי את זה, מישהו שלח לי את זה בפקס, את הצילום של הספר הזה. בספר הזה כותב החידוש הערים דבר, אומר, ייראה לי. הוא אומר, לא מצאתי זה בשום מקום כתוב, אומר את דברים מהלב שלו. בוא נלמד קטע גמרא במסכת שבת. בוא נלמד אותו ביחד, כותב החידוש הערים. הגמרא שואלת בשבת תמד ג' למה קוראים לרבי יהודה רויש המדברים בכל מקום. רבי יהודה קוראים לו ראש המדברים בכל מקום. זאת הגמרא, למה קוראים לו ככה? מה זה השם הזה? אומרת הגמרא, מה יעשה? ישבו בבית המדרש רבי יהודה ורבי יוסי ורבי שמעון בר יוחאי, ישבו בבית המדרש. קם רבי יהודה ואמר, אין כמו הרומאים. הרומאים האלה משהו משהו. עושים קשרים, חוץ מזה שהם עושים קשרים, הם עושים גם כבישים, מתרקנים מרחצאות, עושים דברים טובים. לשונו, כמה נעים מעשם של אומה זו. האומה הזאת מיוחדת מאוד. רבי יוסי שתק. רבי יהודה דיבר בשבח הרומאי, רבי יוסי יושב בשקט. רבי שמעון שמע את הדברים, נענה ואמר, כל מה שתקנו לא תקנו אלא צורך עצמם. תקנו שווקים להושיב בהם זנות, מחצאות לעדן בהם את עצמם, קשרים ליטול מכס, שום דבר לא, מה חשבת לצורך עם ישראל? הכל בשביל עצמם הם עשו. היה שם יהודי אחד, קראו לו יהודו בן גיירים, זה השם שלו. שם בן אדם שירפה מדבר עליו. בקיצור, הלך היהודו בן גיירים הזה ורץ לרומאים, הלך למושל ברומא שיושב בקיסריה, אומר לו, אדוני, בבית המדרש עכשיו התנהל דיון על ידי שלושה מגדולי התנאים. רבי יהודה אמר שאין כמוכם בעולם, רבי יוסי ישב בשקט לא הגיב, ורבי שמעון בר יוחאי אמר, מה פתאום, הכל מהמסחרה כמו שנאמר, הכל הם עושים בשביל כסף, שום דבר לא, קשרים בשביל כסף, הכל כסף. ככה אומר לו הקיסר, יהודו שאילה יתעלה, יוסי ששתק ילך לציפורי, שמעון שגינה אותנו יהרג. כך אומר הקיסר. נו, באותו רגע שהיה כזה דבר, שמע מזה רבי שמעון בר יוחאי, הוא ברח ונכנס לתוך בית הכנסת, הסתתר בבית הכנסת אחד, ואשתו הייתה מביאה לו כל יום אוכל, לא ולבן שלו. יום אחד הוא שומע קרוז, מחפשים את רבי שמעון בר יוחאי, אומר לבן שלו, בוא נברח מהר, הוא אומר, עוד מעט יעלו עלינו. בחו, התחבו בתוך מערה. כמה זמן הם היו במערה? כמה היו? 12 שנה. הקדוש ברוך הוא עשה להם נס, אומרת הגמרא. נדע להם עץ חרובים ומים. 12 שנה הם היו בתוך המערה הזאת. עד כאן דברי הגמרא, מה שנצרח אלינו. שואל החידושי הערים, תשים לב. רבי שמעון בר יוחאי הוא תלמידו של רבי עקיבא. הוא תלמיד. מתו 24,000 תלמידים, לא נשאר כלום, העמיד חמישה מהם, אחד מהם זה רבי עקיבא. הרבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי זה כבר דור אחרי עשרה הרוגי מלכות. הזוהר כותב שאותם עשרה שמתו הם כולם לכפרת השבטים. אבל יש דברים שעדיין לא נתקנו לגמרי על ידי מיטתם של עשרת השבטים. לכן הוא אומר, זה נקרא תיקוני זויר. יש עדיין דברים שצריכים לתקן אחרי מה שהזויר מביא. אז בוא נלמד את זה מחדש.
הגמרא מתחילה, למה קוראים לרבי יהודה ראש המדברים בכל מוקרים? למה הוא ראש המדברים? מה זה השם הזה? מה התשובה? תשובה פשוטה מאוד. רבי יהודה אומר החידושי הארי מדילי, מעצמו הוא אומר את זה, לא ראיתי את זה בשום מקום. רבי יהודה הוא גלגול של השבט יהודה, של יהודה. יהודה בכל מקום שהיו צריכים לדבר, יהודה מדבר. מבקע כי נהרוג את אחינו וחיסינו את דמו, בוא נמכור אותו לישמעאלים. מוצאים את הגביע באמתחת בנימין, מי מדבר? יהודה. פרשת השבוע, מי מדבר? והיגש אליו יהודה. יהודה בכל מקום מדבר, הוא המייצג של השבטים. הוא מדבר בכל מקום, שואלת הגמרא, מה פתאום רבי יהודה רואי שם מדברים בכל מקום? אומר החידושי הערים, כי הוא מתקן את יהודה השבט, אם הוא מתקן את יהודה השבט, הוא ראש המדברים בכל מקום. מה עשו השבטים אחרי שמחרו אותו למצרים? וירד יהודה מאת אחיו, הורידו אותו. מי העלה אותו בחזרה? בפרשת שבוע הבא נקרא, אומר לו יעקב אבינו, מטרף בני, עלית. עלית בחזרה בגלל מה שעשית. אומר הספר, כדאי הוא רבי שמעון, בוא תשים לב לדברים שכותב החידושי הערים. יוצא שכל אחד מהשלושה האלה מתקן את אחד השבטים. לא בכדי ישבו בתוך בית מדרש אחד שלושת הקודקודים של מכירת יוסף. יוסי הוא כנגד יוסף, יהודה, רבי יהודה הוא כנגד יהודה, ורבי שמעון בר יוחאי כנגד מי? שבט שמעון. אלה בעצם שלושת הקודקודים של מכירת יוסף. שמעון אומר להרוג אותו, ואילו יהודה אומר לא, נמכור אותו לעבד. זה מי נמצא בתווך? יוסף, עליו מדברים. נכנס רבי יהודה ודיבר בשבחה של רומי. אמר אותו קיסר, יהודה שאילה יתעלה. למה? הוא במעשה שלו מטרף בני עליתה, מגיע לרומם אותו. יוסי ששתק, יגלה לציפורי. למה הוא צריך לראות לציפורי? הוא ישב בשקט, מה אתה רוצה? התשובה היא שיוסי שמופיע כאן, אומר החידושי הערים, הוא בא לתקן את יוסף הצדיק. יוסף הצדיק הרי מה עשה? ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. אז מה עושה תיקון של יוסף עכשיו? עכשיו הוא שותק. התיקון שלו עכשיו לא לדבר, זה התיקון שלו. אבל, אז למה הוא צריך לגלות לציפורי? אומר החידושי הערים, ציפורי זה לא שם של מקום. אותו דבר כתוב בקליוקור בפרשס מצוירו. מעשה ברוכל אחד, מי שמכיר את הסיפור. מעשה ברוכל אחד שהסתובב בציפורי. ושאל, מה באי למזבן חיים, מי רוצה לקנות חיים? כך הוא צעק, צעק לו רבי ינאי, בוא בוא. אומר, אני רוצה חיים, אומר, אתה לא צריך. תעלה, הוא אומר לו. הוא עולה למעלה, אומר, מה אתה צריך? בוא תראה בפסוק, מה כתוב בפסוק? מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב. שואל הקליוקור בפרשס מצוירו, למה כתוב מעשה ברוכל אחד שהלך אצל ציפורי? הוא אומר, רוכל שהלך לציפורי, חוץ מהסיפור יש כאן מסר. מדובר באדם שהיה על רכילות, הוא היה רוכל, הוא היה עובר מקום למקום, אומר, זה עשה ככה, עשה ככה, היה הולך ומסחסר בין אנשים. עכשיו הוא רצה לתקן את הרוכלות, אז מה הוא הלך? הלך לציפורי, אומר הקליוקור, ציפורי לא צריך להיות העיר ציפורי. הוא הלך לכל מקום שמדברים לו שנורא נקרא בשם ציפורי. למה? כי מה מביא המצורע לטהרתו? שתי ציפורים. אומרים לך, זה למה? אתה עשית מעשה פטפוטי ציפורים, תביא לכפרה, ציפורים לכפרה. רבי יוסי שלחו אותו לציפורי. למה ציפורי? כי ציפורי זה לחפר עליו או לשון הרע, אבל מה אתה רוצה? הוא כבר שותק. אומר החידושי הערים, אבל יש כאן עוד דבר. היה מקום שיוסף היה צריך לדבר ושם הוא שתק. איפה היה צריך לדבר? בשעה ששמע יוסף שהשבטים קוראים לאבא שלו עבדך אבינו, למה אתה נותן להגיד עבדך? ולפי שאמר 10 פעמים הוא שמע את המילה עבדך אבינו, הורידו לו 10 שנים מהחיים, אומר המדרש. הוא חי רק 110 שנים ולא 120. שם הוא היה צריך לדבר, שם שתקת. יוצא שאיפה שהוא היה צריך לשתוק הוא מדבר, ושהוא צריך לדבר הוא שותק. אתה תלך לציפורי לתקן את העניין של הלשון. רבי שמעון יהרג. למה רבי שמעון יהרג? היות ורבי שמעון קבע על יוסף הצדיק שמה דינו, הנה בעל החלומות על הזה בא, בוא נהרוג אותו. יוצא ששמעון פסק את הפסק שצריכים להרוג אותו. מה אמר הקיסר? שמעון שגינה יהרג.
אבל למעשה לא קרה ליוסף כלום, הרי לא הרגו אותו. מה יהודה אמר? בוא נמכור אותו למצרים לעבד, הרי לא רוצה להרוג אותנו. במידו כנגד מידו, הוא רוצה שנהיה עבדים, מה נמכור אותו לעבד? למעשה לא הרגו אותו. אבל מה כן עשו? הוא נמכר למצרים, אבל דבר אחד לא היה מגיע לו. הוא יושב בכלא 12 שנים. אם לא היית מכניס אותו למצרים, לא היה מתנשא בניסיון של אשת פוטיפר, הוא לא היה יושב בכלא 12 שנה. ישב בכלא 12 שנה, נאלץ שמעון, רבי שמעון בר יוחאי, לברוח ולהיכנס למערה. לכמה זמן? ל-12 שנה. אומר החידושי הערים, 12 שנה, כי בגללך הורידו אותו למצרים, בכלא 12 שנה, אתה תשב במערה 12 שנה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נלך עוד קטע אחד, ובזה סיימנו את העניין, אבל אני אומר שוב, צריכים לדעת, שאנחנו מדברים פה, זה מחפר על זה, זה מחפר על זה, כמובן שאין לנו הבנה. אין לנו הבנה בחשבונות שמיים, מדברים על שבטי קה, אין לנו הבנה בשבטי קה, לא סתם חלל אומרים, עם ראשונים כמלאכים אנו כבני אדם. אנחנו מדברים רק כדי להבין עד כמה מידת מידה כנגד מידה, בעיקר בעבירות שבאדם לחברו, כמה הנושא הזה שהקדוש ברוך הוא מקפיד על עבירות שבין אדם לחברו. הראו לי, מה? רבי אלעזר לא היה צריך ללכת, רק הוא הלך עם אבא שלו, לא בגלל שמגיע לו עונש. הוא רצה להיות ביחד עם אבא שלו, רבי אלעזר לא היה מגיע לו עונש. אין לנו בשבטים רבי אלעזר. כן, זה לא, הוא לא משלם את המחיר. הראה לי, או יותר נכון, השמיע לי, ידיד שלי אחד שגר ביהוד, תלמיד שגר ביהוד, צלצל אליי ואומר לי, אם ראיתי את הספר שנקרא נפלאות תורתך, או נפלאות התורה, נפלאות תורתך, ספר שיצא לא מזמן, איך? נפלאות התורה, נפלאות, בסדר, הבאתי, נפלאות התורה, נפלאות מתורתך, הכל בסדר, זה הסביבה. בקיצור, אני יש לי את הספר הזה, אבל זה ספר שיש לי אותו מלפני שנתיים. עכשיו הוא יצא בהוצאה חדשה, ובהוצאה החדשה הזאת יש תוספות, אני עושה לו פרסומת, למה לא? שיקנו את הספר, ספר טוב מאוד. נדמה לי שיש כבר גם על שמות, אין לכם כבר מה לקנות בראשי, זה כבר נגמר. יש שם על שמות. בספר הזה הוא כותב דובר נוירו, פשוט נוירו. הוא הקריא לי את זה בטלפון. אז למעלה אני מקריא לפניכם מה שכתוב, אני פשוט ליקטתי מה שכתוב במדרש. אחד מעשור הרוגי מלכוס, איך קראו לו? רבי ישבא וסופר. רבי ישבא וסופר היה אחד מעשור הרוגי מלכוס. מזכירים אותו גם בתשעה באב, בפיוט של ארזה הלבונוי, וגם מזכירים אותו בפיוט של אל אסקרו ביום הכיפורים. אני מקריא מה אומר המקונן בפיוט של ארזה הלבונוי ביום תשבוב, קינה חף א', חסיד היה רבי ישבא וסופר, הרגו עם אמוירו, זרקוהו וישלחו לכלובים, ולא הוגבר בקבורו, יצא בת קול עליו ואמרה, שלא הניח כלום מתורת משה לשמרה. כך אומר הפייטן בפיוט שמופיע בתשעה באב, נקרא ארזי הלבנון. הלכתי למדרש שנקרא אלה אסקרו, שיקרנו ממנו לפני שבועיים בעניין של הנעליים. שם מביא את עשרה הרוגי מלכות, הוא מגיע לרבי ישבו. אומר המדרש, רבי ישבו והסויפר, אוי סו היום שהרגו, יום שני היה. והיה יושב בתענית, אמרו לו תלמידו, ואתה הולך למות, רבי, רצונך לאכול משהו לפני שאתה מת? אתה רוצה לאכול משהו? אמר להם לו, דיו לעבד שיהיה כרבו. רבי יהודה בן בבא, הוא הרבא שלי, גם הוא מת מתענית, אז גם אני אמות בתענית. רבותיי, אתם קוראים את המדרש הזה. אתה הולך למות, אתה רוצה סנדוויץ' לפני שאתה מת, למה זה טיול? מה אתה שואל, אתה רוצה לאכול משהו? מה צריך לאכול משהו? מה, הוא הולך לטיול עכשיו? כך ממייה. מה אתה שואל אותו, תאכל? הוא אומר, לא, הרבא שלי גם לא אכל, אני גם לא אכל. מה אתה מציע לאוכל בכלל? הולך למות, אתה מציע לאוכל. רבותיי, שמעתי פעם מהרב יעקב גלינסקי, זכר צדיק לברכה. כתוב במדרש ואיכו, אם אתם זוכים חנה ושיבת בניה, מהרב מסכת גיטין, עוד ילד, עוד ילד, עוד ילד, עוד שש שוכפים על הרצפה. יש ילד קטן, בן כמה היה קטן? בן 30 חודש, שנתיים וחצי. אומר הקיסר לאמא, אומר, חנה, תעשי טובה, אומר. אני מרחם עלייך, תהיי ככה אלמנה, יתומה, תהיי אם שכולה, שבע ילדים, אני משאיר לך אחד. אני לא יכול להוציא אותו בלי כלום. אני מוציא טבעת, זורק על הרצפה, תגידו לו, יתכופף, ירים את הטבעת, שלום על ישראל, יצא הצעה פשרה,
נתפשר, הוא ירים את הבת, אני אגיד הוא השתחווה, הוא יגיד לא, הרמתי את הבת, תצא נקי, טוב, תנצי איתו לחדר, תברי איתו, שיהיה ככה, יהיה בסדר. היא נכנסת איתו לחדר, מה היא אומרת לו? אוי ואבוי לך אם אתה תעשה את זה, אוי ואבוי לך. לך עם אחיך, בשעה קלה אתה ליד הקדוש ברוך הוא, לך. זה כתוב בגמורה, במדרש כתוב, היא נכנסה איתו לחדר, והניקה אותו, ישבה והניקה אותו רבע שעה, גמר לאכול, אמר עכשיו תלך, תגיד לו אני הולך למות. שאל הרב גליצקי, בשביל מה הולכת לאכול? בשביל מה? עוד רבע שעה הוא מת, מה תותנת לו עכשיו להניק? אמר הרב גליצקי, זה אמא יהודיה, תראה מה זה אמא. אמרה אמא, אם אני הולכת להקריב אותו לקורבן, שישקול הקורבן עוד 300 גרם של הקדוש ברוך הוא יהיה נוחת רוח. אמר לו, אתה הולך למות רבי, תאכל שהקורבן יהיה יותר מלא. לא לאכול, צריך לאכול לפני שמתים. לפני שמתים צריך לא לאכול. מה אתה אומר? תאכל כדי שהקורבן יהיה מלא. אומר, לא, הרבי שלי לא אכל. אם הרבי שלי לא אכל, גם אני לא אוכל. אומר המדרש, ובשעה שהוציאו את רבי ישבה בסויפר להורגוי, שס קריש מאויו, כיוון שהגיע לויומר השם אל מוישה לימור, יוצא נשמוסוי. יצא בת קול ואמרה, אשריך רבי ישבוב, שלא הנחת מתוירס מוישה כלום, הרגו והשליחו לכלובים, ולא הוספד ולא יהיו כבר. אכלו אותו הכלבים, לא הספיקו להכביד אותו, ולא קברו אותו. אומר הספר הזה, נפלאות מתורתך. רבי ישבוב הסופר היה סופר. למי היה סופרים? מאיזה שבט יצאו סופרים? נקרא בעזרת השם בשבוע הבא, בעזרת השם פרשת ויחי, אומר יעקב אבינו לשמעון ולוי, אכלכם ביעקב, אפיצם בישראל. אומר רשי, אפרידם זה מזה, שיו יהיה לוי במניין השבטים, והרם חלוקים. דבר אחר, אין לך עניים וסופרים ומלמדי תינוקות, אלא משמעון, כדי שיהיו נפוצים. סופרים ומלמדי תינוקות ועניים כולם מסביב שמעון. רבי ישבוב מה היה? רבי ישבוב הסופר. אם רבי ישבוב היה סופר, עד איזה שבט הוא שייך? שמעון. מה עשה שמעון אחרי שהוא זרק לו חיצים? הוא תפס את יוסף, מה הוא עשה לו? שיסע בו כלבים. שיסע בו כלבים. אם ככה נוכל להבין מה קרה לרבי ישבוב הסופר. אומר המדרש, רב שישבו בסטויפר הרגו והשליחו לכלובים ולא הוספד ולא הוקבר. הכל במידו כנגד מידו. כלבים, אז זה מה שמגיע. אנחנו לא מבינים דין שמיים, אין לנו הבנה ולא מנסים להבין. וכל זה בא ללמדנו רק דבר אחד. כשבן אדם פוגע בחברו, הפגיעה הזאת לא תימחק. יכולים לעבור שנים, יכולים לעבור עשרות שנים. עד שלא יבוא הדבר הזה למחילה, יסבול הבן אדם במידו כנגד מידו, עד שיבקש מחילה. לימדנו הכתוב, עד כמה ההנהגה הזאת של מידה כנגד מידה פועלת, ובוודאי שבן אדם לחברו. יזכנו הקדוש ברוך הוא, אנחנו נפרדים מימי החנוכה. ברוך השם, ביום שלישי הדלקנו את הנר השמיני. אם הקדוש ברוך הוא נוהג במידו כנגד מידו, נבקש מהקדוש ברוך הוא. כשם שהדלקנו את המנורה, בביתנו שלנו, כך יזכנו הקדוש ברוך הוא במידו כנגד מידו, לראות בקרוב ממש בהדלקת המנורה בבית המקדש שיבונה במהרה בימינו, אמן ואמן.